כן. בגדים חדשים ראיתי בחנות. ואפילו נעליים. גומיות בכל מיני צבעים וצבעים וצורות. דוגמניות, 1, 2, 3 התחילו לרקוד בחנות. דוגמניות, 1, 2, 3 התחילו לרקוד בחנות. דוגמניות, 1, 2, 3 התחילו לרקוד בחנות. בגדים חדשים ראיתי בחנות. חולצה ומכנסיים ואפילו נעליים. גומיות בכל מיני צבעים וגוונים וצורות. טה, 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 טה. דוגמניות, 1, 2, 3 התחילו לרקוד בחנות. דוגמניות, 1, 2, 3 התחילו לרקוד בחנות. דוגמניות, 1, 2, 3 התחילו לרקוד בחנות. זהו.